הסדרה בטוקה בוקה. נתחיל מבוקר. האמא דבר ראשון קמה והלכה לצחצח שיניים. ואחר כך היא הלכה להעריך את הילדים. ללכת לבית ספר ולגן. קום כבר! יש לך בית ספר היום. אמא, תירגעי, היום יום שבת. שכחתי, ולמה אתה ישנים בגדים כאילו להיות בחוץ? שכחתי, אני עכשיו אתלבש. למה הכל תמיד בברדק פה? יופי, למה ישנתי מזה כל הלילה? סתם. מה זה הציורים המטופשים האלה? קומי חיים שלי. כבר בוקר, איזה כיף. אני אשחק עם הצעצועים שלי. אני ארים אותה. אביא לה חלב. ונביא לה גם מוצץ. להיות איתה. כבר בוקר. אני אשים את המשקפיים שלי ואני אלך לצחצח שיניים. זהו, נראה לי שאפשר להתקלח. להוריד משקפיים. ועכשיו המקלחת. הייתה מקלחת כזאת טובה. זהו, עכשיו אני יכול ללכת סתם לא לעשות כלום. אני סתם על הספה. אני עכשיו מכינה ארוחת בוקר. טוב. מה אני אכין ארוחת בוקר? יש רק סושי, אז שיאכלו סושי. לא נראה לי שיש להם עם זה בעיה. ואני אכין לעצמי קפה. כי בלי קפה אני לא יכולה לקום בבוקר. סיב גם שיהיה טעים מאוד. עוד מעט כבר אחד, אחי בינתיים האוכל מוכן. טוב, באתי. אוקיי, ואני רק אקרא לילדה. בואי, אפשר לאכול. ייי! אני אקח רק את הטאבלט שלי. בואי. זהו, עכשיו כולם פה. להוריד את כל הטלפונים. מה זה? רק אני בלי טלפון. יאללה, להוריד. עוד מעט תאכלו, בינתיים תאכלו. וואי, מה היה ממש טעים. טוב. עכשיו טוב, תלכו לעשות משהו באח. סוף סוף אני יכולה לקחת את הטלפון שלי ולראות טלוויזיה. אני רוצה לראות חדשות. אני רוצה לשחק בטאבלט. אני אלך לפוף שלי וישחק. ואני אלך סתם. אמא, אני הולך לקולנוע עם חברים שלי. אתה בטוח שבזמן כזה אפשר ללכת לקולנוע? כן, למה לא? יש איזה קוט וזה לא כזה מתאים ואני לא רוצה. יש שם בכלל ממד. כן, יש שם ממד. אנחנו נמצאים בממד והכל יהיה בסדר. אני לא יודעת. תשאל את אבא. תמיד ככה. אבל אפשר ללכת לסרט עם חברים שלי. תשאל את אמא. אמא יודעת יותר טוב. אבל מה אמא? למה אמורים ללכת לאבא? אבל אמא, נו. מה הבעיה? פשוט. אז אני מחליט שאני הולך. זהו, תודה רבה. אני אלך עכשיו, אני אחליף בגדים. זה הדבר היחידי שיש לי בארון, כאילו. אני אשים את זה יותר עדיף. מה, אני עוד אקח איתי? נראה לי שזהו, אני לא צריך עוד משהו חוץ מטלפון. הנה יש עוד דקה, כולם ללכת לממד. וואי,
ללכת לחדר של הממ"ד. זהו. יש אזעקה, אז אף אחד לא הולך לשום מקום. יש לכם פה ברדק, אני חייבת לסדר את החדר שלכם אחר כך. בסדר, אמא. טוב, שהיא תישן בינתיים. ואתה לא הולך לשום מקום, ואני מחליטה את זה. יש מלא אזעקות עכשיו, ואני לא מסכימה לכם ללכת לאיזה... זהו, נגמרה האזעקה. אפשר לצאת קצת? הוא ישן כמו תמיד. אני אלך לטיול קטן עם לילי. אני אלך ממש סיבוב קטן. זה יהיה ממש סיבוב קטן. סיבוב קטן, סתם אני אסתובב. סתם סיבוב קטן. זהו, תטייל. שלום. היי, שלום, מה קורה? בסדר, אני מטיילת עם הכלב. איזה כיף לארגמנים שלי. תעשה את הצרכים שלך ונלך. זהו, עשית, אפשר ללכת. חכה עוד שהם מגיעים לבית. חזרנו סוף סוף. יאללה, לך. אחי. מה אומרים בחדשות? לא אומרים שום דבר מעניין, אומרים שיש מלא טילים. טוב, הם אומרים את זה כל הזמן. טוב, אתם משחקים? יופי, אני יכולה קצת להירגע. בשקט שלי, יש לו קפה שתיתי, אבל לעשות דברים של מקלחת, אף אחד. כולם לעזוב אותי, אני עכשיו לא יכולה. למה הם תמיד עושים פה ברדק? וואי. זהו, החלק הבא, תצפו בעונה 2.